מייעץ מחבד זין ידידינו הרב החוסט המשפיע והמשגיח נשים וסתם חתנינו לבאביץ' המקוזיס הרב רבקוסי ומחם רב אף מחם נמסיום מדעסכולו זוג נעבורת מתאהדרן קשה זין את הזמן זו ויתרונגים ביז משיח ציקנו גזונטרית ופרי וחרית סזם מטלי דריקה תקף ומיד מה משנאו בחובד גודל הרב רב חיים. המשפיע רב שלמה חיים היה רגיל לומר, אם מישהו אומר אני רוצה זה טמטום הלב, הוא אומר אני צריך זה טמטום המוח. אז הרמב״ם אומר בהלכה האחרונה פרק חס הלכות תסבוב ספינו שחישבו לשובר, ומעניין שגם חס וגם הלכות תסבוב יש לזה מחנה משותף, ששניהם זה עניין שלמעלה מהטבע. החטא זה השמונה שלמעלה מהשבע, פעמיים שבע, והיום הזה זה תסבוב. זה מה שכתוב גם אצל שלמה המלך, שחגגו את חנוכה סבייס, שבע סיומים, יום השמיני שילך זהום, שגם החמש עשרה זה יום השמיני. ספינה שחישבו לשבר מכובד המסוי ועמד אחד מהם והיקל ממסו והשליך בים פוטור שהמסה שבו כמו רדף אחריהם להורגום ומצורה באוסו שהשליך והשיום סליגו לו חושכי ולומזי כמסיעת הדשמיו בעזרת השם לקשר עם הזמן גם מפרשת השבוע וגם עם התאריך בשנה, ועכשיו מסיימים את הלכות חבל ומזיק ומתחילים בצורת שמירת נפש, ומעניין וככה גם זה העניין של תמחי תמימים, שהיום יום ההולדת של תמחי תמימים, וזה לא רק יום הולדת של תמחי תמימים, יום הולדת שכל אחד ואחד מאיתנו, למה בוס הרישה גוף האוזיל אם של הרבי הרשב נשמצן רבי רשתב ישראל שבני ישראל, ואם לרבי זה יום הולדת אז זה יום הולדת לכולם, ובפרט לתלמידי התמימים כל אחד מאיתנו תומים. הרבי פעם אמר כל אחד מאיתנו תומים, כל אחד היום או תומים או מושפע על ידי תמימים, גם המקורבים הם מושפעים, גם אלה שלא זכו ממש ללמוד, מי שאפילו יום אחד למד בצמחי תמימים, אז הרב אמר על זה את הלשון, אני נזכרתי עכשיו בשגוח הפרוטיס, ושתי כתפוסים תמחי תמימים זה אטומים הפייביק, מי שתקע רגל רק תקע רגל בתמחי תמימים אז אטומים לעולם. זה מאוד מעניין, כשתי כתפוסים תמחי תמימים זה אטומים הפייביק לנצח, מי שתקע רגל. אז גם אפילו מי שלא ממש למד שנה שלמה של קבוצה, אלא אפילו רק תקע רגל, אז הוא תומים. אז כל שכן בחורים שלומדים כאן, ממילא היום יום הולדת, ויום הולדת מזל הגויבר, אם כן, אז אומרים לכולם מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב, היום זה יום של מזל, שהמזל הוא לכולם, לכל הדור, ובפרט לתלמידי התמימים. והרבי אומר, בעזרת השם אולי מחר נדבר על זה יותר בפרטיות, שהעבודה של תומים זה להיות פנימי, להיות כל כולו פנימי ולא שום עניין של חיצוניות. בעזרת השם. יהיה בגצל של מחר הפרדות בישיבה, עם הישיבה, כן כן, אבל אמרנו שכולם שייכים לישיבה, כן מורגן גצל של כן, בכל אופן עניין של חוף חשון בזמן של הרבי רשב וזה יום הולדת של כולם, ומה העניין של תמחי תמימים? זה עניין של לימוד חסידס, וזהו העניין, מה שאנחנו אומרים, להפוך את העניינים הבלתי רצויים, לקחת את הנפש הבאמיס,
ולעבוד את השם, לאבד את הנפש הבאמיס ולעשות מזה ישועס וכל לבבך בשני יצריך ורב תבואות בכוח שור על ידי השור דווקא על ידי השור דווקא על ידי הנפש הבאמיס וכל לבבך בשני יצריך שלוקחים גם את הנפש הבאמיס והופכים את זה לטוב שזהו העניין של כלול ספר נזיקין שהופכים גם את הנזיקין הופכים לישועה יעזור השם שעל ידי זה שעכשיו אנחנו נמצאים גם בפרשת חיסור שזהו הזמן ומעניין מדברים על זה הרב ליבשטר מדברים על זה ההתחלה של המדרש בחיסור על מאה שנה עשרים שנה יודע השם ימי תמימים וזה בדיוק יום הולדת שאתם חתמימים מרד וקדם כן אז העניין שתמימים כתוב במדרש בפרשת חיסור שהיא הייתה תמימה אז מי הייתה התמימה הראשונה? הייתה סורה והיום הרב אומר שאנשים, הבנות הם כמו הם גם זה, המוסדות שהרבים יסדו לבנות זה גם כמו תמחי תמימים אז הבנות הם גם תמימות אולי הם יותר תמימות זאת אומרת גם פרשת חיסור וגם פרשת תולדויס קשור עם תמימים למה? חיסור זה מתחיל על סור ויודע השם ימי תמימים שימיה היו תמימים ותולדויס ויעקב יש תום יש ועולים מה זה יש ועולים? שם ועבר שזה גם שם זה זה פנימיס התורה ועבר זה נגלות התורה וגם שם זה תורה שבכתב ועבר זה תורה שבעל פה אז בשניהם היה עניין של שלמות אז בכל אופן אז עכשיו אנחנו נמצאים בחיסור שזהו הזמן שאברהם אבינו הוא קנה והרים עשה תקומה למאורס המכפלו שמאורס המכפלו שלנו בזמן ששחררו את מערת המכפלה אז בא הרב גורן עשה מעשה טוב ולקח את המפתחות של מערת המכפלה לא רק שהוא לקח אלא הגוי נתן לו את המפתחות הוא הגוי הבין השייך הבין היהודים כבשו גם גוי מבין יש חוקי האומות אם יהודים כבשו אז זה שלהם אז בא שר הביטחון משה דיין זה קנוי שלנו בטח ואפילו נתן לו את המפתחות הבא שר הביטחון ואומר לו תחזיר לו את המפתחות כזה ההשפלה השפלות היהודית בפני זה אבל דרך אגב כאן בהתוועדות הרב הזכיר אותו לטובה את שר הביטחון את משה דיין כשהיינו בקבוצה אז גרשנברג ג'קובסן זיכרונו לברוכה אתה זוכר מנחם כשהיינו שולם אתה זוכר כשבר אז נסע לקהיר ואחרי זה הוא נסע לאירופה עוד לא היה שלום אז לא יכלו מקהיר לנסוע לארץ נסע לאירופה נסע לארץ הוא ביקר אצל משה דיין הוא ביקר אצל אנשי הביטחון ומסר להם דיווח ומה שקורה במצרים ביקר בכל המקומות גם בפירמידות על הגמלים ואז בדיוק משה דיין נפצע קשה בחפירות לא, מה פתאום, בעין זה היה מסתום במלחמת השחרור אולי לא, הוא נפצע קשה בחפירות הארכיאולוגיות זה היה אתה רואה גם הוא איך מחבב את הארץ היה מחבב לעשות חפירות הארכיאולוגיות הוא בא לרב, מה? ומשה דיין ביקש מהרבי הוא ביקש מגרשנבר
גיס שלך, כן? גרשון בן ג'קובסון. הוא ביקש, משה דיין ביקש מגרשון בר שיבקש ברכה מהרבי על הבריאות שלו, כי היה מאוד חולה. הביא אחר כך. אז גרשון בר אמר לו, תכתוב. אז הוא אמר לו, לכתוב הוא לא רוצה. פעם אחת הוא כתב בכותל ועשו מזה עניין שלם. אז גרשון בר השפיע עליו שייתן בקבוק משקה. הוא נתן בקבוק משקה והוא שם את זה על השולחן. הרבי שאל את גרשון בר, אז הוא עוד היה כתב של ידיעות אחרונות, זה היה עוד לפני אלגמנר, נכון? בשנת תופשין חוף היה בדרמה, אבל הוא היה כתב של ידיעות אחרונות, לא חשוב, ידיעות אחרונות. והרבי אמר שידיעות אחרונות פירושו להשאיר מקום לידיעה האחרונה שמשיח הגיע. והרבי אמר לאחת מהמשפחה של ידיעות אחרונות, גברת מוזס, היום גברת שלום, שלחתי איתם לרבי. אז בכל אופן, אז הוא ביקש ממנו שיכתוב צטל לרבי. לא רצה, אז הוא נתן בקבוק משקה, הביא את הבקבוק משקה כאן, זה היה בערך בעיר, לא, יותר מאוחר, יותר מאוחר בקיץ טוב של כבחס, הביא משקה, והרבי שאל אותו מה השם האימא של משה דיין. כן, ואז צבי צור היה רמטכ"ל, הוא נתן לנו את היתר יציאה לצאת. הרבי אמר שזה המייסים ניסים, זה סיפור בפני עצמו. בכל אופן, הרבי שואל מה השם האימא של משה דיין, וגרשון בר שכח, לא זכר, או שהוא לא שאל מכתחילה, לא ידע. טוב, השאלה מה יותר גרוע, לשכוח או לא לדעת? לא ידעתי, לא ידעתי, ידעתי ושכחתי. אז היה הרש"י, אתה זוכר? פרשת שמיני. אם לא ידעתי, לא ידעתי, ידעתי ושכחתי. כן, והוא לא אומר, אז הרב אמר, תשאל אצל משה דובינסקי. הרב אמר, למה? משה דובינסקי היה יודע. הרב שאל, מה השם האימא של משה דיין? אז הרב אמר, תשאל אצל משה דובינסקי. משה דובינסקי היה רגיל לבקש ברכה בשביל רבי המדינה. הרב אמר כי שניהם זה אותו השם, משה בן דבורה. בכל אופן, עכשיו שלומדים על מאור הסמכפלו, ובעזרת השם בשבת זו יבואו לחברון אלפי אלפי יהודים לחזק את היישוב היהודי בחברון. שמעתי ששליח חדש נסע לחברון, שמעתם על זה? שליח חדש נסע לחברון, אין לנו מניימרק. בכל אופן, בשבת זו יחגגו את העניין של חברון ששם נמצאים. בעצם ההזכרה של חברון, למה? בביס המקדוש הזכירו, אמרו כל בוקר, כל בוקר או ביום כיפר? הר בני המזרחת שבחברון, כדי לעורר זכות ששן חברון. ודרך אגב, הרבי לכן אמר שתעמוד קופת זכה בכל מקום. זאת אומרת, שתזכיר שיתנו צדקה, ושזה יזכיר את מצוות צדקה שיהודים נותנים צדקה. הרבי הביא על זה את מה שכתוב במשנה, כתוב בגמרא, ביומא, הר בני המזרחת שבחברון, לעורר זכות ששן חברון. ממילא עכשיו זה זמן שצריכים להגיד שחברון, שעוד לא שלא יהיו ישנים, שיתעוררו ויביאו כולם את הגאולה יחד, יביאו את הגאולה, ואז ממילא יהיה חברון החיבור של עם ישראל, כי כל התפילות מתחברות שם. אז ממילא יפסיקו כל השטויות וכל הדיבורים וכל המסע ומתן על מסירת ארץ ישראל, שזה עצמו הסכנה. הרב לא אמר, לא רק מסירת הדיבורים, זה מביא את הקורבנות. ואבוננו, בימים האחרונים הטרור התעורר,
עצם הטרור זה, כי הדיבורים עצמם זה סכנה, ומי יודע מה מדברים מאחורי הפרגוד, כי עכשיו המסע ומתן הוא חשאי, זאת אומרת צריך להתבטל כל המסע ומתן. שלום זה דבר טוב, אין לנו שום דבר נגד השלום, אבל שלום, רגע, השלום הוא באופן של ואוי אלוך אלו מס ועבודוכו, שהם בטילים לנו, ואז יתקיים נסעת שלום באורץ ושכבתם אל מחרית וחלויתיו ובארציכם, יפסיקו לדבר על מסירת שטחים, יפסיקו לגרש יהודים מארץ ישראל, יפסיקו לשחרר מחבלים רוצחים, יפסיקו לגרש בחורי ישיבות מלימוד התורה לצבא. כי הרבי אומר, כל בחור ישיבה שמפסיק ללמוד והולך לצבא, הוא הורס את הצבא, הוא מחריב את הצבא, ועל זה כתוב במדרש, חירוב איקרתו, הוא מחריב את הצבא, ועל ידי כל זה, גיים, והלכס חמקמיוס וקוימן סקופו, ונאי בבי עשה משיח, ובול עשה מרחו שמלך המשיח, שלוחם מחמת השם ונרציח, קמים את מלכותו באחרוזם, יחי אדוננו מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד, לחיים לחיים.